והוא מציע דף פ וואו אשור מתחיל בעזרת השם אמצע שורה רביעית. הומה רב קאנה, אשתו אלי סיפר לי רב חומה בר ברת דחסה בן ביתו של חסה. הוא סיפר לי כך רבי בר נחמיני רבה ידוע בכל השעס בר פלוגתא של רבי יוסף אגב שם דאנך נפשי מחמת אימס מלכוס הוא מת. מה היה? אוכלו בי קרוצה במלכה. דיברו עליו מסרו אותו בפני המלך וריכלו עליו אמרו איק אחד גב ביהודה, יש אדם אחד אצל היהודים, גזירה רבי, דקומבטל תריסה אלפי גב מישראל, שמבטל 12 אלפים של אנשים מישראל, ירחה בקייטה חודש בקיץ וירחה בסיטווה, וחודש בסתיו מקרקדמלכה. ולשלם את מס המלך. אז רש"י מסביר, בניסם ותשרי, 12 אלף יהודים באו ללמוד אצלו לשמוע דרשות של איחוד פסח, של איחוד חגים. שלוחי המלך הסתובבו בבתים לגבות כל חודש מס גולגולת, אינם נמצאים בבתיהם, אז אמרו למלך, מי אשם בזה? רבה, הוא מפסיד למלך כל כך הרבה מס. שודרו פריסטקה דה מלכה, שלחו שליח של המלך בשרי אחריו, להביא אותו את רבה, ולא יאשכחה, הוא לא מצא את רבה, כי הוא ברח. או רק רבה ברח ועוזה מפומבדיסה, שם הייתה ישיבתו, היה ראש ישיבה בפומבדיסה, לאקרה, לעיר אקרה, מאקרה הוא ברח לאגמה, ומאגמה לשכין. ומשכין לצריפה, ומצריפה לעיני דמיים, ומעיני דמיים הוא חזר לפומבדיסה. ופומבדיסה אשכחה. שליח המלך פגש אותו שם, איך הוא פגש אותו? איקלה פריסטקא דמלכא לאוש פיזד הרבי. רבי התחבא באיזה פונדק בפומבדיסה, ובדיוק באותו פונדק השליח בא ללון. בני הפונדק קריבו טקקעמי, קירבו לפניו שולחן לאכול ולשתות לפני שליח המלך, והשקו ונתנו לו לשתות טרי קאסה. שתי כוסות ודוליו לתחם המקמים, ואז נטלו את השולחן ממנו אז הוא שתה זוגות. האנשים מביא כמו שמובא בריחוד ממסכת פסוחים שיש שיידים שממונים על הזוגות מי ששותה זוגות, שתיים, ארבע, שש והלאה הם מזיקים אותו. בני הבית לא התכוונו להזיק אותו זה היה בלי כוונה. השידים הזיקו אותו עוד דר פרצוף אל אחורה הפרצוף שלו התהפך עומר עולה בני הפונדק הלכו לרבי אמרו לו מה נעביד, למה נעשה כעת? גברי דמלכו, הוא ילך אל המלך, המלך יראה מה עשינו לו. עומר לו אמר להם רבי, קריבו תק לקמי, תקריבו לפניו שוב שולחן, והשקיעו חת קס ותנו לשתות כוס אחת, אז זה יהיה פרד, זה יהיה שלוש, ודוליו לתק על ותסלקו את השולחן שלו, ישתה עוד, וליצב ויתרפא. רוב דולי אחרי כך עשו לו, וליצב יתרפא. עומר אמר שליח המלך, כנראה שיש כאן איזשהו חכם שאמר להם את העצה, מי הוא החכם? מיידי אדן אני מבין, לגברי, לכה בהנה, שאדם שאני מחפש אחריו רע, באורכי הוא נמצא כמה פונדק בוכי שבשרי, חיפש אחריו, והשכחי הוא פעם מוצא אותו. עומר, כיוון שהוא הצילו את חייו, אז הוא אמר לו, אז לינא מו, אני הולך מכאן, אני לא מגלה איפה אתה. אם יקטלקותו לגברי, אם יאיימו עליי שהורגים אותי, לא מגלינא, אני אמסור נפש. אבל והנה גידי מנגדי ליה, אם יאסרוני לי בייסורי, אם ילכו אותי במלכות, אני לא אוכל לעמוד בזה, מגלינה, אני אגלה. מה היה לבסוף לא כתוב כאן, אבל למעשה עשו לקווי. תפסו את רבי, הביאו אותו לפני המלך. איילי הכניס אותו לאינדרונה, לאינדרונה לחדר סגור, וטרקל בו בבמפי. סגרו אותו בחדר, סגרו את הדלת. בואי רחמי, התפלל רבי ביקש רחמים, פה רק כשהיא נפלה חומה של החדר שבו סגרו אותו. אורק הוא ברח ועוזי לאגמה הוא ברח לאגם, לבקעה, ליער. אבי יוסיף אגיר דדדקולי. הוא ישב שם באגם על גזע, דקל קצוץ וקוגוריס, והוא למד כל הזמן. באותו זמן קומיפלגה ומסיף תדרכיה. נחלקו בשיבו של מעלו לגבי תומאס נגויים. הכלל הוא כתוב בתרא, שבדם יש לו באור בשרו בהרס, ויש בזה סימוני תומי, שיש בזה לובן שתי שרות לבנות. אז אסימן טומא, והכוה מתאמה אותו. אבל כתוב, והנה נפח סאור לובון בא בהרס, אז צורה עשי, סאור לובון בא בהרס, משמע שהייתה בהרת, ואחר כך היו הסערות לבנות. אבל אם קודם היה סאור לובון אחר כך בהרס, אז הוא לא טמא. אז זה הכלל, אם בהרס קוידמס לסאור לובון טומא. ואם סאור לובון קוידמס לבהרס, טומא. מה קורה מקרה של ספק, הוא מגיע לכהן, יש לו בהרס, יש לו סרלובון, לא יודעים מה קרה קודם. אז נחלקו בישיבו של מעלו, למעשה המחלקס מופיע גם, מחלקס תנוי במשנה עש נגויים. הקדוש ברוך הוא הימר תוהו. ואז שיאמר לפי מה שכוסה בתוירו, הקדוש ברוך הוא מפרש ככה את התוירו. וכולו מסיבת דרקיה, כל בני הישיבה של מעלו נחלקו עם הקדוש ברוך הוא, עמרי טומא. ואמרי אמרו שם למעלה מה נוכח מי יכריע. נויכך רבי בר נחמיני, בעומא רבי בר נחמיני, אני יוחד, אני מומחה בנגויים, אני יוחד באולס, אני הכי מומחה בדיני יועלות, תומאס אוייל שלמס. אז צריכים להביא אותו שהוא יכריע, שודרו שליחים עשרי, שלחו משמיים שליח, שיביאו אותו, דהיינו מלאכה המובס, להביא מוצא מלאכה המובס, להביא מוצא התקרב אליו, לקחת את נשמתו, מדלאביקו פוסיק, פומא מגירסק, הוא לא הפסיק ללמוד, ואתה תהיה מגינה. עד אוכל בינתיים נושב זיקה, נשבה הרוח ואביש בי נקנה, והיא נענה את הקנים, נעשה רעש. רבי, הוא הרי יודע שהמלך רודף אחריו, סובה גונדה דה הוא חשב שהרעש הוא מגדוד של פרשים שמחפשים אחריו. עומר ריבתה רבי ואמר, תהי נח נפשי דאו גברי, שימות אותו אדם, כך הוא אמר על עצמו בלשון נסתר, ימות מיתה טבעית ולא ימוסר ביודדה דמחוסה. כיוון שהוא אמר כך, אז ניתן למלאכה המובס לקחת את נשמתו. כביכול ניחי נפשי. בשעה שהוא נפטר, הוא כבר שמע את הוויכוח באוילום האמס, ואומר, טוהר תו טוהר הוא הכריע, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר. ומעניין לציין שהרמב״ם פוסק שסופק תומם. המפורש מסבירים, שמה שראה בהכריע זה כבר היה טוהר עולה בשמיים, הוא כבר היה כביכול בדרך לשמיים, לכן ההכרעה שלו איננה, והולכים לפי ההכרעות של המחלקה שמה. יוצא סבאסקול ואומרו אשריך רבי בר נחמיני שגופכו טוהר ויוצא נשמוס חו בטוהר בזה באמירתך טוהר. נופל פיסקה מרקיה נפל פתק מהשמיים בפומבדיסה שם היה ראש ישיבה רבי בר נחמיני ככה כתוב על הפתק נזבקש בישיבה של מעלו שידעו שהוא נפטר שילכו להתעסק בקבורתו נופקו יצאו אביי ורוב את תלמידיו וכולו רבון וכל שאר התלמידים לייעסוקו בלהתעסק בקבורתו אבל אבו יד דוכתא לא ידעו איכן הוא עוזדו לאגמה הלכו לאגם, כנראה שידעו שלפעמים הוא נמצא שם באגם. חוזו צפרי דמתדלה וקיימה, ראו מרחוק שעומדות ציפורים ועושות צל בכמפיהם על איזשהו שטח. עמרי שמע מינו עוסמו ומגינים עליו מהשמש. הגיעו, מצאו אותו וקברו אותו. סובדו, הספידו אותו תלוסי יוים ותלוסי ללוסיה שלוש ימים ושלוש לילות. נופל פיסקה נפל פתק מהשמים שכתוב שם כל הפרש כעת מלהספיד יהי בנידוי. אז המשיכו, סובדו שיבויימה, נופל פיסקה, נפל שוב פתק, לכו לבייסכם לשלם. מספר את הגמורי, האויימא דנוך נפשי, באותו יום שהוא נפטר רבי דליה זאפה, גבה רוח סערה, והרוח בדורי, היא נשאה להוט תאייה, היה סוחר ערבי, כי קירוך יפגן משער רוכב הגמל, מהייגיסא דנער פופה, הערימו אותו מצד אחד של נער פופה, ושגי בר והרוח הטיל אותו בצד השני של הנער. עומר, מאי, היי, מה קורה שיש כזה רוח? אמר לי, סיפרו לו, נוך נפשי דרב בנחמיין, אז העולם סוער. רומה לפונוב, אמר אתה יהיה סוחר ערבי לפני הקדוש ברוך הוא, ריבוני של עולם, כולה עלמא דידוכו, כל העולם שלך הוא, רב בנחמיין דידוך, ורב בנחמיין גם שלך, את דרבי, אתה הוא אבו של רבי, ורבי דידוך, רבי, הוא הרי שלך, אמי כה מחרבס לי מדוע אתה מחריב את העולם, נוך זעפה, נח, נחה הרוח סערה, והעולם שקט. אז למה למעשה מה שפתחנו, שרבי בנחמני נפטר על ידי זה שהיה לו אימס מלכו שהולכים לתפוס אותו וכך הוא נמסר למלאכה המובס עכשיו חוזרים כיוון שהתחלנו בתחילת האגדת בבעלי בוסו, רב שם בלולוזו שם בוסו וכולי, אז מביאים עוד רב שם בחלפתה. טויס אומרים שמה שהמתינו עד כאן לפי שכל דבר שדיברנו עד כעת דבוק לחבור היה כאן שרשרת של ממרס וכעת okay, חזרנו לנושא הזה. רב שמעון בר חלפת בעל בוסו רביה. יואי מחר לבחמים אלה יעלו מאוד חם. אבל סוליק היה עולה ויוסי והתיישב אשינא דה טורא. בראש שער שם יש רוח. לא הייתה רוח מספיקה. עומר לו לברטה אז הוא ביקש לביתו ביתי. הניפי אולי במניפה תניפי במניפה שיהיה לי רוח ואני אתן לך אני אשלם לך. קיקרין דה נרד. אגודות של נרד שעשוי כשיבולים זה מין בושם. עד דוחה בינתיים עד שהלכה להביא את המניפה נוש וזיקי, יצר רוח משמיים, וככה היה לו רוח טובה. רומאר, אז התבטא, כמו כי קורין דנרד אני צריך לתת למורה אחי. לבעליו של רוח זה, דהיינו כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא, על כל מה שהוא מספק לנו. אז סיימנו כעת, אגדתי, ונעבור חזרה למה שראינו במשנה. מרד במשנה, הכל כמיני גם מדיניה וכולו. שואלת הגמור, הכל עשיה מים. אבל כבר כתוב הכל במשנה, נוהגו להשכים להרים, לא נוהגו להשכים להרים, נוהגו לתת מזונוס, לא נוהגו לתת מזוינס, או נהג ימור נעשויה, זה בא ללמד באסרדה נהיגה, במקום שנוהגים, שכל פועל לפני שהוא יוצא לעבודה, אז בעל הבית נותן לו לפני יציאה לעבודה, מיקרא חיפטה, הוא כורח לו לחם לאכול, ומישתא נפקה. ושותים, משקה בכלי שמחזיק רביעית. דהי אומר לו, אם הוא אומר להם, קדימו ועי סלחו, אתם תצאו לעבודה, אני אביא לכם לשם את הא אז אכול כמינא גם מדינא יכולים לומר לו, אמרו לו, לא יכל כמינוך, אנחנו רוצים לאכול ולשתות לפני היציאה על עבודה, כמו שכולם נוהגים בעיר זו. מה ראינו בהמשך? מייסע ברבי ירחנן במאסי, שרום לבנו יצאו סחורנו וסכורנו דפוילים, והבן יפתח להם מזוינס, אמר לו אביב, מה הבטחת להם? כעת לא נצא ידי חובה, הם בני עברו מצג ויינקב. שואלת את הגימורם, מייסע ליסטור? וכי דרך בני אדם להביא מעשה לסתור את דבריו הקודמים? הרי לפני זה אמרנו, אז גם מזונות צריך לתת לפי המנהג הנהוג כאן איזה מזונות שנותנים. אתה מביא מעשה שלא יוצא ידי חובה, אפילו שעושה להם סלולה שלו בשייט וכולי. עונה הגמורי חיסור הם מחסרי חסרים מילים במשנה וחקותני. ואם פוסק למזוינס, אם נהוג במקום זה שבעל הבית נותן מזונות. הוא בא ואמר לפועלים, אני אתן לכם מזונות, הרי כולם נותנים, למה את צריך לפסוק אלו אלומיי ריבולם? הוא התכוון שהוא ירבה להם יותר על המנהג. אז על זה הוא לא יוצא ידי חובה, כמה שהוא יותן להם, או מאי סנאם אברכון במאסיה, שעומא לבנו יצחי יסרון ונפויאלים, אולך הוא פוסק למיזוינס, וכשבוא יצא לאביו, אמר לו, בני, אפילה תאיסלם כסודה שלהם בשטייטלו, לא יצא שדיר חובה סכמי מויין, שבני אברום יצחק ויאנקב. אז זה הביאה מישנה, שרק אשם גם לחולק, לא, הוא לא התכוון להוסיף, לא הוא רק התכוון להדגיש, הוא יותן להם מזוינס, אבל הכל כמינא גם מדינא. שואל את מה שמע כאן דסעוד יסדא אברום אבינו עדיף אמידי שלוים הייתה יותר גדולה מסעודתו של שלוים היו. הרי לא כתוב קרבו אוקסיב, כתוב במלוכים. ויהי לחם שלוים מלאים אכוד? מה הייתה כמות הלחם של כל יום? שלוישים כוער סוילס ושישים כוער קומח. עשור בוקר ברים הוא אכל כל יום ועשרים בוקר רעי שרואים במרעה ומיוצוין לבד חוץ מאיול וצבי ויחמו וברבורים אבוסים. פרנגולות מפותמים. ועומר גוריון בן אסתי ומשביעי דה רב הלולו, הקמח והסודת שמפורטים כמה פסוק זה רק לעמילון של תבוכים. עושים חלות שאיתם מכסים את התבשילים, את הגדרות, זה שואב את זוהמת התבשיל. זה מלבד הלחם שאפו לאכילה. ורב אומר עומר הלולו, הבקר והצאן שמנויים כאן בפסוק, זה רק לציק גדרו, זה למין מאכל שציק ציקי חוץ מזה היה עוד מאכלי בשר. ועומר רבי יצחוק אלף נושים אויו לשלועים, אוי ולשלוהימוי, כל אחס ואחס, אוסוסול ובייסו, כך בכל יום, הכינה לו את כל הכמות הזו. מי טיימה, זו סבורו שמו אצליסו עד היום, וזו סבורו שמו אצליסו עד היום, אז כל אחת הכינה כל הכמות, כפול אלף. זה היה אצל שלוימה בשייטוי. וילוגה באברום, כסיב, כתוב שהגיעו אליו האורחים, המלאכים בצורת בני אדם, ואל בוקו רוץ אברום, ואיכר בן בוקו רך וטויב, ואומר אביהודה מראב, בן בוקו רכוד, רך רח שניים וטויב שלוישו. סך הכל שלוש בהמ אז מה אתה אומר שסעודת אברהם הייתה יותר גדולה משלוימי? עודדה הגימורי באמת הייתה יותר גדולה? אוסום תלוסי תורי ותלוסי גב, היו סך הכל שלוש אורחים, שלוש בהמות. אוכל לכל ישראל ויהודו, שלם המלך אירח את כלל ישראל בסעודות שלו. שנאמר יהודה וישראל לרבים ככל אשר על היום. ממילא אז נמצא שסעודתו של אברהם הייתה יותר גדולה. עכשיו אומרת הגימורי, מהי ברבור עם אבוסים שמוזכר בפסוק של סעודת עומר רב שאוי פסינויסון בעל קורחון, תוכבים להם מאכל בפיהם בחוזקה, שהתרנגולים יהיו מפותמים. ושמואל אומר שהבוסים ואוהים דמי ליים. נותנים להם רבי אוכל שיאכלו מעצמם, זה יותר משובח. ורבי ירחון אומר, מביא תויר תוהר ממרעיס או אישור, שרואה בדולי אוניס, הוא לא עשה מלאכה, אז הוא מאוד משובח, הבשר שלו טוב. ותרנגולס מהאשפוסה, מסתובט כל היום באשפה ומנקר את האוכל בדולי הניסה, ואף פעם לא אבדל בגידול אפרוחים. עומר המיוחנו מובחר שבביימויס, שו... מובחר שבוי פויסטר מגוילס. עומר המימר, איזו תרנגולת משובחת, תרנגולס אבוסו, זה זגסה תרנגולת אוכמסה שחורה בי בוטניסה, בעלת קרס רץ מביא גרסה בי פטניסה, שמתפטמת בבית, דמשתכחה בי נאצה, היא כל היום מסתובב בין הגיתות ואוכלת את החרצנים שם, דלוימציה פסיה קניה, מרוב שומן היא לא יכולה לפסוע לעבור על קנה, אני לא יכולה לדלג על קנה מרוב שומן. מה ראינו כיוון שהזכרנו את אברום, ולבוקור רוץ אברום, והזכרנו מר למערב למר בן בוקור אחד, רך שניים וטויב שלושו. שאל תגמור מי אומר, ואם אחד היה בן בוקור אחד, עקדה אמרין שרוק ירבטיו היה שור אחד שהיה רך וטוב. עונה גמור כן ליך טויב, רך טויב, מהי וטויב? זאת אומרת שעוד בהמה, שמע מנולד לדרושה, שאל תגמור אם אתרי. בן בוקור רך, ועוד אחד תויב, עונה גמור מידי תויב לדרושש זה מסוים, רך נ"ד דרושש זה עוד אחד מסוים, היו שלושה בהמות. מוסיב רבי ברולה, ויתמר רבי ישי, ויתמר אבנוסם רבי ישי הקשה זאת, כתוב ויתן אל הנער, ויאמר לאסוי אוי סוי, לא כתוב אוי סום, זאת אומרת שהיה בן בוקור אחד, עונה הגמור כל חד ואחד, יאה בין הנער אחד, ויאמר לסוי, ויתן אל הנער, בן בוקור אחד, לנער שני, ונתן בבוקור אחר. לנער שלישי, הוא נתן את הבן בוקר השלישי, וכל אחד לעשה לא, סוי סוי. שואל את שוב הגימור הכתוב, ואי כך, חמו וחולוב, ובן הבוקר אשר עושה, ולתן לפניהם, לא כתוב בני בוקר. עונה הגימורא, דקאא קאא דמאקיה, בן בוקר אחד היה מוכן, נגמר בשבילו, הגיש אותו, אחר כך הוא הגיש עוד אחד, אחר כך הוא הגיש שלישי, עייסא לקמאיו. שיותר גיבור לעצם העניין ולא מאוד לתלוסל, למה צריך שלוש בהמות לשלוש אנשים? תשגה באחד, לא מספיק אחד. עומר אף חונו ברובה כדי להכינון הון שולויש לשוינויז בחרדל שומעדן מלכים ושרים. הורצה שלכל אחד יש לשון שלמה, לכן היה צריך לשחוט שלוש בהמות. עומר אביתן חום ברכני אלוהי, לאוילום על ישן נאודו מן המנהג. כל אחד יתנהג לפי מנהג המקום. שהרימוי שאולו למורים שם אף אחד לא אוכל ושותה ולא יאכל לחם כמו שכתוב לחם לא אוכלתי ומים לא שוסיסי. מלאך השורס יעודו למטו לביתו של אברום, אבינו ואוכלו לחם אפילו שמלאכים לא אוכלים כאן אוכלים אז גם הם אכלו. שואל את הגמור ואוכלו סל כדאי תוך מה שאייר במלאך אכילה אלוהים הנירו כמי שאוכלו ושעשו. אומר הרב יהודה מרב, כל מה שעשו אברום למלאך השורס בעצמוי אז בשכר זה עושה קדוש ברוך הוא לבונוף של אברהם בעצמוי וכל מה שעושה אברהם על ידי שליח, עושה הקדוש ברוך הוא לבונו של אברהם על ידי שליח. מפרט רב, ולבוקור רוץ אברום הוא עצמו, אז ורוח נוסה מאיס השם, הקדוש ברוך הוא בעצמו הגיז סלבים לבניו של אברהם. והאיכה חמר וחול בעצמו, הקדוש ברוך הוא, הנני ממטה לוחם, נחם לשמיים, את המן. והוא אוי עליהם תחסו עץ בעצמו לשרת אותם, אז גם הקדוש ברוך הוא אומר, הנה עמד לפונחו, שום על הצור וגוימו. ואברום הולך אימום לשלחומו עצמו ליווה אותם, אז והשם בעצמו, הולך לפני מימום. יוכחנו מעט מים, לא קחו, ליו כחנו על ידי שליח הוא שלח להם מים, אז זה גם הקדוש ברוך הוא שלח מים על ידי שליח, והקיסו בצור אמר הקדוש ברוך למוישה רבינו, ויוצא ממנו מים ושוסום על ידי שליח על ידי מוישה רבינו. מוסיפה הגימורי, רב דרה שבשכר ובואים מדלם תחס ועץ, הם זכו לאיני נועם ולפניך שם על הצור. בזהו הוא פליגד חומי ורבי חניניה. דאמר רבי חומי ברבי חנינה טון דבי רבי שמואל. בשכר שלישו, בשכר שלושה דברים שאברהם אבינו עשה, זוכו בניו לשלישו, לשלוש מתנות, שניתנו להם במדבר למוישה ואהרן. בשכר חמו וחולו שהוא נתן למלאכים, לה... זוכו למן. בשכר והוא עמד עליהם, זוכו לעמוד אונון, שעומד עליהם תמיד, כמו שכתוב, וענון חו עמד עליהם. בשכר יוכח נו מעט מים, זוכו לבי ראש המיריום. זה כמו ויכיסו בצור, כל המחלוק הזה לגבי עמוד אונון. מה כתוב שם? שהוא אמר להם יו קחנו מעט מים ורחצו רגליכם. מה היה העניין? כי הוא חשב שהם ערביים. וערביים רגילים משתחוות לאבק רגליהם, הוא לא רצה שעבוד אזור תיכנס לתוך ביתו, אז הוא ביקש להם לרחוץ את הרגליים מהאבק. עומר רבי ינאבר רבי שמואל, אמרו להם מלאכים, וכי בערבים חשדתנו שמשתחוות עם אבק רגליהם? כבר יוצא ממנו ישמואל. ממך יצא מי שרגיל לעשות כן. אמר מסביר שבגלל שהוא חשד בקשרים, הוא נהנה שעצה מני שמואל שבניו יעשו כן. מה כתוב? ויהי רואה לו השם באלוהינו ממרה ויהו ישב פסח רואי אל כחם היום. מהי כחם היום עומר רבי חומי ברבי חנינא. אוי שאי היום יום שלישי של מילה של אברום הויו. שאז זה כואב? הוא בא הקדוש ברוך הוא לישלו באברהם לבקר אותו. אוי שא קדוש ברוך הוא חמה מן ארתיקו, שהחמה תזרח מאוד בכוח שלא יהיו עברי דרכים מצויים לא יצטרך להתעסק עם אורחים. כדי שלא יטריח הוא יצא צדק באורחים. אבל הוא כן רצה להכניס אורחים, שדרה לאליעזר למיפק לבורא. אז אברהם שלח את אליעזר עבדו שיצא החוצה לחפש אורחים. נופק הוא יצא ולא יאשכח הוא לא מצא. עומר אומר, אומר לאברהם לא מצאת? לא ימי המנה לך, אני לא מאמין לך שלא מצאת, כנראה אתה לא רוצה להטריח אותי. היינו דאמרת אמון זה מה שאומרים בארץ ישראל לס אי מנוסה אין אמונה בעבדים. נופק הוא יצא אברהם אבינו בעצמו חזי על הקדוש ברוך הוא דכויה בו אז הוא ראה את הקדוש ברוך הוא שעומד לפתח הדלת. היינו דקסיב, כתוב, ויהי אמר אדוני נוי, אל נוסע עבו מעל עבדךו. מה היה? למה היה צריך לבקש לו אל סבו? כי אם נכון זה כיוון שראה קדוש ברוך הוא דכו עוסר ושורת, שהוא קושר ופותח את התרבושות של המילה. עומר אמר קדוש ברוך הוא, לאו עיר אחרא למי כמוך. אז הקדוש ברוך הוא רצה ללכת, אז הוא ביקש לו, אל נוסע עבו מעל עבדךו. וזה גם מה שקשור, מה כתוב, היינו דקסיב, וישאינו וירא. והנה שלו איש האנושים ניצוב עם אולוב, ויער בו יורצליקרוסום, מה כתוב כאן? בתחילה כתוב ניצוב, למרות שהם עומדים לפניו. מחקת אור כתוב ויורצליקרוסום לא היה צריך לרוץ, הם עומדים לפניו, רק מי קורא אוסו קומלי. הם עמדו לפניו, כי חזי יהודה ולצער, ראו שהוא מצטער, אמרו ורחר, אני מי כמוך, לא דרך איך להיכנס כעת, אז הם התחילו ללכת. אז ויורצליקרוסום, והוא ביקש להם להיכנס. מה העניינו שלו איש האנושים מיכואל וגבר מיכואל שבו לבסר אסורו שהיא תוליד את יצחוק. רפואל שבו לראפס עברו מהמילה. גבריאל עוזלם מאפחל אסדויים להפוך את זדויים. שואל הגמור רק גבריאל הפך את זדויים, ועוקסיבה יבואו שני המלוכים אסדויים או בערב. עונה הגמורת דא עוזל מיכואל בעדי לשייז וללויט. מיכואל הלך להציל את לויט, לא להפוך את זדויים. די קנאם שרק אחד הפך את זדויים לכסיבה יהפוך לשון יוכיד אסורי מועיל, ולא הכסיבה יהפכו. שמע מינו שרק גבריל הפך את זדויים. מה שמכל הלך איתו, כמו שכתוב, ויבואו שני המלוכים, זה להציל את לואיט. עד כאן דף פ"ו.